כן, אוקיי, אז תציתו בבקשה מה שיש לכם, לדוגמה מציתים. ואני כאן לקראתה כל יום לפניה צריכה אני עובד, מצטיין, קיבלתי פעם תעודה קוראים לזה עבודה ואני כאן לקראתה כל יום לפניה צריכה אני מסיק, יעדי הוא מקבל קוראים לזה עבודה אני אפילו מקצועי כולם יודעים זאת עובדה קוראים לזה עבודה יש לי עבודה ואני אוהב אותה יש לי עבודה והיא מסחררת יש לי עבודה ואני אוהב אותה יש לי עבודה והיא מסחררת בעתיד לעבר יש ביטחון במחר קוראים לזה עבודה ואני קם לקראתה כל יום לפני הזריחה אני תמיד מתאפר ואף פעם לא מאחר קוראים לזה עבודה ואני קם לקראתה כל יום לפני הסריחה אני יודע אנגלית יש לי שפה שירותית קוראים לזה עבודה אני קיבלתי מכתב ושם כתבו לי קוראים לזה עבודה יש לי עבודה ואני אוהב אותה יש לי עבודה והיא מסחררת יש לי עבודה ואני אוהב אותה יש לי עבודה והיא מסחררת Thank you.